הוא באמת נגיע לחלק הזה של, קצת למדנו מאוד בצורה מוגבלת בגלל הזמן על מה זה מעצרים מנהליים ואיך הם נראים בארץ. וקצת אולי תוכלו להרחיב על מאבקים נגד מעצרים מנהליים. שמענו לאחרונה בתקשורת על שביתות רעב. זה בערך פחות או יותר מה שאנחנו שומעים בציבוריות הישראלית. איזה עוד סוגים, א', אולי קצת לפרט על זה, אבל גם איזה עוד סוגים של מאבקים ומה ההבדלים בין הזירה של הרחוב לזירה של בית המשפט, לזירה של סולידריות עם עוד מקומות, ואולי גם מה התפקיד של הרשות בתוך הדבר הזה של הרשות הפלסטינית. אוקיי, שאלה מורכבת, אז אני אתחיל מהמאבק בתוך הכלא, שהתייחסתי אליו כשביתת רעב, זה בדיוק מה שזה, ובאמת שופטי הרעב שנאבקים נגד המעצרים המנהליים, תמיד אומרים, אין לנו שום דבר חוץ מאשר הגוף שלנו, אין לנו שום אמצעי אחר להפעיל. עכשיו, ההיסטוריה של שביתות רעב זה ממש לא הרגע להתחיל להיכנס אליה כאן, אבל היא היסטוריה כואבת ובעייתית, לפעמים היו זכרונות גדולים, לרוב לא כל כך, אני מדברת על האסירים הפוליטיים בכלל, פלסטינים. ב-2014 הייתה שביתה של בערך 200, למעלה מ-200 עצירים מנהליים נגד המעצר המנהלי, כלומר בדיוק הנושא שלנו עכשיו. ובאמת יחסית היו שם הישגים, וגם הייתה תמיכה די מסיבית, כאן בחיפה למשל, וביפו, אבל כמובן גם התחילים שנכבשו ב-67, וזה דבר שצבר תהודה, והיה ממש מה שאביר דיברה עליו קודם, איזה דפוס פוליטי של מאבק. מה שקרה זה שהדבר הזה לא ממש חזר על עצמו. הוא לא היה הרבה לפני כן לגבי מעצר מנהלי, ואחרי 2014, בשנים האחרונות, אין את זה כמעט בכלל. אתם בטח זוכרים את השמות המפורסמים, נגיד חדר עדנן, ואנשים כאלה. חדר עדנן שוחרר ב-2015, אחרי 55 יום. זה עשה רעש אדיר, הוא קיבל תמיכה אדירה של שביתת רעב, כן. זה עשה רעש אדיר, הוא קיבל תמיכה אדירה, אתם בטח באמת זוכרים, כי הייתם פה, אז אתם זוכרים, אז זה מעניין אתכם. הכנסו אותו על כפיים כשהוא משתחרר וכו'. כיום יש אסיר ששבת רעב למעלה מ-100 יום, ואנחנו פחות בדיוק, ואנחנו לא ממש שמענו עליו. וגם, ואפילו כאילו, גם הקהילה הפלסטינית לא כל כך נרתמת, זאת אומרת, משהו קרה עם המעשה הזה של חדר עדנן ואנשים עליין שבח בעקבותיו ואחרים, שזה נעשה מן סוג של הפרטה של המאבק. וזה הלך והידלדל באיזשהו אופן, זאת אומרת, הדבר הזה שרף את עצמו קצת, ועכשיו הם שופטים, והם שופטים, יש גם איזה, צריך להגיד את זה, הם חותמים על הסכם שאומרים להם, אוקיי, בסדר, כאילו דקה לפני שאנחנו עוברים להזנה בכפייה, ולפני שאתה בכלל נפרד מהעולם, אז נחתום איתך על הסכם שאנחנו לא נאריך את המעצר אחרי בעוד 3 חודשים שהוא אמור נגיד להיגמר. ואני הייתי האמת בטוחה שזה באמת המצב, כאילו שאחרי 3 חודשים מקיימים את זה ומקסימום עוצרים אותו אחרי שנה עוד פעם. מסתבר, אומרת אמירה האס בדיוק בשבוע שעבר, שאף אחד מהאסירים האלה של השנים האחרונות שחתם על הסכם כזה לא אמור להבטחה הזאת. שזה, כאילו, אני בעצמי הייתי בשוק הזה, אני משתפת אתכם בשוק הזה, אבל זה נורא. זה ביחס למאבק הפנימי. מאבקים בחוץ היו, וחלקם היו מאוד מאוד מוצלחים לפי דעתי. אני וכמה אנשים כאן בעולם השתתפנו בשניים שהיו גדולים וחזקים, ואותם אני רוצה להזכיר, ובעצם קצת הזכרתי קודם. אחד זה לגבי המעצרים ההמוניים בקציעות. פשוט נסענו הרבה מאוד אנשים, למדנו בקציעות מול האוהלים שם של העצירים המנהליים. זה נושא שתפס בסופו של דבר הרבה מאוד תשומת לב, אפילו של המיינסטרים של התקשורת, כי זה היה כל כך מטורף, וכי באמת עשרות אנשים נסעו ונסוע עד קציעות. זאת אומרת, כל המעשה הזה עם אוטובוסים, הייתה איזו נוכחות שהיא יותר מאשר משמרות קטנות בערים. ובסופו של דבר, כן, גם האינתיפאדה שכחה וגם כל מיני דברים אחרים קרו, אני לא...
ממש לא מתכוונת לייחס איזה קלף מיוחד למאבק שלנו אז, אבל אני חושבת שהוא היה חשוב. הוא היה חשוב גם מבחינת הקרנת הדיון הזה לזירה הבינלאומית. אותו דבר היה גם ב-99, כשאמרתי שהגענו למספר חד ספרתי. זה היה פרויקט שנמשך שנתיים, משהו כזה, שיזמה אותו חלד גז'רה, שעמדה אז בראש ארגון אדמיר, לאסירים פוליטיים. והיא ארגנה תכתובות, קראנו לארגון לצד היהודי שלו, דלתיים פתוחות, והיא ארגנה שידוכים כאלה בין עצירים מנהלים שישבו הרבה מאוד זמן, רובם כאלה שזוהו עם החזית העממית, לבין פעילים ישראלים, פעילות ופעילים, שהתחילו להתכתב איתם. עכשיו, זה היה משהו לא מוחצן בהתחלה, אבל דרך הסיפור הזה, עוד מכתב, מכתב שמגיע, ומכתב שהולך, ומכתב שמגיע, זה משהו שנבנה מאוד מאוד לאט, ואני חושבת שזה משהו שכדאי ללמוד, לחשוב עליו. לא מנגנון כזה שרוצה לפרוט רווחים כאילו אחרי 5 דקות, זה משהו שנבנה במשך הרבה מאוד זמן. אבל עם הזמן זה גם דלף לתקשורת, והיו ראיונות על החברות האמיצה שנרקמה בין הציר שיושב 5 שנים לבין הצירה, לבין לא הצירה, לבין אישה פעילה משוחררת, איזה דפוסים כאלה מעניינים. והקבוצה הזאת גם הבטאה קבוצת לחץ. זאת אומרת, אחד הדברים שעשינו אז הלכנו, אבל זה עידן אחר, גם מבחינת הממשלה, גם כל בחינה אחרת. אפילו 1,000 אחר, 99, עליי 99. אני זוכרת שאז הלכתי לדוד ליבאי, זאת אומרת, כל מיני אנשים כאלה ליברליים שצריך לקחת אותם בחשבון כשאנחנו חושבים עכשיו, כי ליברליים אלה אנשים שמעניין במובן מסוים לפנות אליהם. אני זוכרת שישבתי במשרד שלו ונתתי לו נאום מאוד, אני בהלם, האיש היה שר המשפטים, אני בהלם, אני בשוק. אבל עכשיו אני לא אפעל, כי אני בדיוק עושה לביתי. אבל אז כן, הטיימינג היה דפוק, אבל יחד עם זה, כן, אני אעביר הלאה, וזה עבר הלאה, ובסופו של דבר עוזר שביילין התגייס. זאת אומרת, היה, אבל באמת כן, ימים אחרים, ובסופו של דבר אפילו מי שישב 6 שנים יצא. רק הטריוויה העצוב שיש לי לספר על זה, זה ששניים מהאסירים האלה ששחררו, ישבו כל כך הרבה זמן, אחמד קטמש ואלי ג'רדאת, שניהם עכשיו במעצר מינהלי. אני רוצה שתתקדמו לכיוון של המלצות למאבק, איך אתן רואות את המאבק בתופעה הזו, מה צריך לעשות. ואפשר אולי להתייחס מה המשפט הבינלאומי אומר על הפרקטיקה הזאת, שגם בגנטנמו ובעוד דבר? אוקיי, אז אין איסור, קודם כל המשפט הבינלאומי, העקרונות הן אחידים מבחינת הזכות להליך הוגן והראיות והחשיפה וחירויות יסוד. אין איסור חד משמעי, לא פרוהיבטד, אבל כפי שאמרתי, ההליך עצמו נעשה במקומות מסוימים כמו למשל אנגליה, שזה משתמשים בזה במקרה שהוא קיצוני, דרך הפרקליט המיוחד, יש פרקליטים מסווגים, יש שיטה שהיא מקלה קצת, לא כמו השיטה הישראלית שהיא לגמרי חד צדדית, אבל עדיין, כמובן, ישנם משפטנים שאומרים שזה צריך להיות פסול ולא לנהוג על פיו, אבל אין דיון. זאת אומרת, יש, החשיפה, הביקורת היא יותר על הריבוי השימוש באמצעי הזה, ועל היעדר המנגנונים באמת להגנה אצל האסיר או העציר, אבל ככלל, אני מתכוונת יותר לאירופה, ארצות הברית, גואנטנמו כמובן זה לא מקום להשוות. אני גם כשאני בבית המשפט העליון, תמיד השופטים אומרים לי, את לא יודעת מה הולך בארצות הברית, אמרתי, מי רוצה להיות להשוות את עצמו לשם? מי אמר שהיא המודל מבחינת הגנה על זכויות יסוד בגלל שיש לה חוקה? זה לא אומר כלום. אבל עדיין זה חריג. בגואנטנמו אנחנו לא רואים משהו שהוא... הם ממלאים שם את הבי, את המכנה שם כל חדשות לבקרים. אותם אנשים משחררים אותם ומחזרים אותם. גם מבחינה מספרית כמובן, והתחקירים
תכלית, אוקיי? כאן יש כאן תכלית פוליטית, זה לא ביטחון, זה. גם אם שני מקרים ביטחוניים יכול להיות, אבל בעיקרה הריבוי שימוש, בשימוש בכלי הזה כלפי למשל אחמד קטאמש, בואו תשכנעו אותי עכשיו שני, שנות ה-80 עד עכשיו אין לכם ראייה אחת נגד הבן אדם, אין, כל המעקבים האלקטרונים, כל מה שיש לכם, כל הטכנולוגיה, אין, אתם לא יכולים להביא ראייה גלויה, הכל חסוי, זה רק ניסיון מאוד קל, לא ניסיון, אלא אמצעי מאוד קל להשתיק את חטאמש, אז מכניסים אותו, סותמים לו את הפה בכלא, כדי שלא ישפיע על אחרים פוליטית, זו השיטה, ככה זה עובד. אבל רציתי עוד משהו להתייחס אליו לגבי דרכי מאבק, אני אדבר על המשפטנים. אנחנו, עכשיו אני מאלה שהם באמת קונסרבטיביים במובן הזה שאני הולכת לבית משפט, משתמשת בכלים הנמצאים, פסיקה, אני לא מרדנית, אני לא עושה מהפכות בבית משפט, אני באמת נצמדת לכללים כדי להביא לתוצאה, ואני לא מעוררת אנטיגוניזם במובן הזה שאני באה לעשות כאן מרד פוליטי, לא, אני מודה, זה מה שאני עושה ואני מנסה ככל שאני יכולה באמת לעזור לאנשים בדרך הזו, אבל זה לא אומר שאנחנו כקולגות, כקבוצה של משפטנים, לא יכולים לחשוב, למשל, לקחת את העניין של המעצר המנהלי, פשוט להחרים את בתי המשפט באופן עקרוני, ולא כאקט פעם בארבע שנים, עורכי דין פלסטינים שעובדים מול בית המשפט יום אחד וחוזרים ולמחורת הם מופיעים. לא, כי ממילא בית המשפט הזה לא מביא לי כלום. לא, היסטורית מ-48 עד היום, פעם אחת בלבד בית המשפט העליון התערב באופן ישיר במעצר מנהלי וביטל אותו. אין. ההליכים נמשכים כמה דקות בבית המשפט העליון. כל הדיבור הזה והרצינות שאנחנו מגלים היום, זה מגיע לבית המשפט, זאת לא עתירה עקרונית בכלל. העתירות של ראש הממשלה פי אלף יותר חשובות, כשכאן אנחנו מדברים על בן אדם שכבר נשללה אותו. אוקיי? זה לא כל כך נמצא בסדר היום. עכשיו צריך להחזיר את זה על סדר היום. צריך להקצין כמובן את החומרה שלו, ולהראות שזה משהו חמור, ולהשוות עם האנשים שחיים לידינו. מה זה אומר אם אתה היום לוקחים אותך ואומרים לך, אתה מסוכן, לא משנה למה, לא מגלים לך למה, אבל אתה מסוכן, תאמין לנו. ובית המשפט יבדוק אם כן או לא. תארו לעצמכם שזו השיטה, אז אין צורך בכלל בסנגורים אגב, שכל משטרה תביא את הראיות שלה, תגיש אותה לשופט ותגיד לו תקווה, תקרא את החומר ואתה תחליט מה נכון ולא נכון, מבלי להעמיד את העד לעדות, מבלי לשאול, מבלי לברר מה מקור הראיה, מי גבה אותה, אז בסדר. שננהל ככה את המערכת המשפטית וזה יהיה מהיר, השופט ייקח את התיק שלו הביתה גם כן, יעיין בראיות ונחה דעתי יכתוב בשני המשפטים האלה, אבל זה לא. זאת השיטה, המשפט הבינלאומי כולו בנוי על ההליך ההוגן של to cross examine, אתה מביא ראיות, אתה חוקר, אתה בודק עם... אגב, הזמן שהוקדש, ולדעתי גם בצדק, לחיתות בטלפונים של העוזרים ושל היועצים של היועץ המשפט של ראש הממשלה, שזה אומר, זה משקף כאילו יש לנו שיטת משפט פלילית עקרונית עם יסודות חוקתיים, אוקיי? וכשאני מסתכלת על זה באמת, זה בצדק, לא צריך לחטט בטלפון ללא אישור וללא צו, וזה לגמרי בסדר. אבל כשאתם משווים את זה, את כל העקרונות היפים האלה, ומסתכלים על המעצר המנהלי, זה כל כך מגוחך, ואני בלי למשל לא נותן לי שום סיבה להאמין באמת שאנשים האלה מאמינים בעקרונות האלה. כי זה אנשים כבר בכלא ולא מחטטים אחר ולא בודקים מה מקור הראייה באמת, האם היא באמת נכונה, מהימנה. וכשזה מגיע לטלפון ושיחה וחשיפה תמונה, כמובן ואני נגד ואני לגמרי, אבל הפער הזה רק ממחיש עד כמה הסלקציה, גם בעקרונות יסוד, באותה שיטת משפט כביכול, אותם שופטים, זה אותם שופטים שיושבים שם פשוט. דוקטור נרקי, יש לנו בערך עוד 4 דקות לפני שאנחנו פותחות את זה לשאלות לקהל. אז רק דרים וענת, אם יש משהו קצר שתרצו להוסיף בשאלה הזאת של מה דרכי המאבק המומלצות בהם? לפי מה שאמרתי, אני חושבת שהתקשורת מאוד מאוד חשובה. כאילו לספר על המעצרים, לדבר לחול גם, לארצות שמחוץ מכאן. להגיד מה זה מעצר מנהלי, להגיד מה זה, מה קורה שם, מה עובר על העצורים גם. זה מאוד חשוב בשבילי, כאילו אני חושבת שזה ממש חשוב. זה גם איזשהו של לחץ, ובדרך כלל תקשורת
בדרך כלל אני חושבת שישראל בוחדת קצת מהתקשורת הבינלאומית, בוא נגיד. לחשוף כאילו מה שעושה ישראל הם הפלסטינים, בדרך כלל גם המעצר המנהלי זה כאילו לא מעצר שהרבה מקומות שהם עושים את זה. זה כאן בכמה, ועוד אני לא טועה, עוד שתי מדינות או שלושה מדינות שהם רק עושים את המעצר המנהלי. אני חושבת שלכתוב ולחשוף את זה דרך התקשורת באנגלית, וכמה, אפילו לתרגם את זה לכמה שפות, מי שיכול, זה מאוד חשוב. אוקיי, ממש אני אגיד, ממש ממש מהר, אני רוצה להגיד שאנחנו צריכים לשים לב, זה לא מתכון, אלא משהו למחשבה פילוסופית, שנקודת החוזקה של הקייס שלנו, של המעצרים המנהליים, היא גם נקודת החולשה שלנו. נקודת החוזקה היא שמדובר בסיפור ליברלי, ובדיוק הדברים שאביר ודרין אמרו, אז אין שום סיבה שאני אחזור עליהם עכשיו. כלומר, אנחנו פונים לציבור ליברלי, ציבור שמתעניין בנוהל תקין ומשפטי תקין וכו'. אבל הדרישה שאיתה אנחנו באים תמיד, עוד כמו תמיד מנפנפים בבגין שאמר, מעצר מנהלי זה כאילו פשיסטי, נאצי, לא? כן, יש ציטוט בפיקיפדיה. כן, בהחלט הוא אמר את זה. אז אנחנו יוצאים עם תעמידו לדין או תשחררו. זאת סיסמה כאילו בדרך כלל. עכשיו, להעמיד לדין זה לא כיף גדול, וזה זה בדיוק, זה עליו הדברים שאביר אמרה, רק זה לא כאילו, אנחנו מאבדים את הליברלים בשלב שאנחנו אומרים את המשפט שהרגע אמרתי. כי הם רוצים שיעמידו לדין, ובאותו רגע הם מאמינים למערכת והכל מצוין והכל נהדר. עכשיו, אני מכירה פעילים פלסטינים שאמרו, אני מעדיף מעצר מנהלי, האמת, שיעמידו אותי לדין. לא רוצה שזה יירשם לי, לא רוצה שיהיה לי על תנאי שיופעל פעם הבאה באופן אוטומטי. זאת אומרת, יש את הדברים האלה שצריך פשוט להיות טיונד אליהם. בשני מקרים כאלה אני יכולה ממש, יש לנו שאנחנו יכולים להצביע עליהם. אחד זה המקרה של חאלידה ג'ראר בעצמה, שאולי אתם זוכרים, לפני כמה שנים, עכשיו אתם יודעים שהיא שוב עומדת לדין, אבל לפני כמה שנים שמו אותה במעצר מנהלי. נעשה רעש מאוד מאוד גדול, חברת המועצה המחוקקת, וזה באמת, היו הרבה רעשים בינלאומיים, ליברליים חזקים. מה עשו? העמידו אותה לדין, אז העמידו אותה לדין על השטויות האלה שהיא הלכה לתערוכת ספרים וזה. אבל זה לא משנה, בסופו של דבר היא ישבה את הזמן הזה בכלא, ובין היתר יש לה תנאי שהיא לא יכולה להיות חברה בארגון עוין, ועכשיו זה תנאי שיכול להיות מופעל וכו'. אחר, בדיוק עברנו את זה לפני, ממש בשבוע שעברנו, או השבוע אפילו, יכול להיות שהשבוע ממש, וזה המדען הוא בעיה פודי, שהוא ראש מרכז ביסן, והוא בקשר עם Scientists for Palestine, והם גם כן בדיוק עם אותו, עם אותו ראש, מה זאת אומרת, מעצר מנהלי, שרירותי, בלי פרוצדורה תקינה ומשהו כזה, כתבו מלא מכתבים. אוקיי, לוקחים אותו, מעמידים אותו לדין, זה מה שקרה. כן.